פייסבוק. פייסבוק. אז הבוקר אנחנו מחפשים שם לחברת הובלה גרועה במיוחד. זה קורה להרבה אנשים. דומינג, אז אחר כך אתה תחלוק איתנו. יש לנו את צליל ברק שכותב לנו השבר הסורי-אפריקאי. יש לנו את איתן וטמחר עם רהיטראות. יש לנו את צליל ברק שוב עם מפילי הניאגרה. וחיים גלילי עם חברת חוב עלה. חובלה. אתם אומרים את זה מילה אחת, חובלה. יש את גורר שחקים של לידור, יש את הבל הובלות של אביאור כהן, יש את מיילי ובניו של בן מילו, אכן גרוע. רותם אבו הבהב כותב לנו שרון ברד. מחר היא פה, האורחת שלנו, אני מבקש. היא נכנסה פה בלי שאפילו אנשים יודעים את זה. עד רותם. משבר גילי המעבר. ממשיכים פה דרך אגב הרבה הקטע עם המיילי, שוד ושבר וסוברו ג'סטה כותב. סוברו ג'סטה מצוין. סוברו ג'סטה זה חזק. כנסו לפייסבוק שלנו, סלוצקי ודומינגז, העמוד הרשמי, אתם יותר מוזמנים. בבוקר אנחנו מחפשים שם לחברת הובלה גרועה במיוחד, חברת הובלה מהגיהנום. רק לחברים שלנו בפייסבוק, אנחנו מחלקים מאות שקלים לאכול, וזה ממש ממש גם כיף וגם טעים על חשבוננו. ברק בשר, יש את מסעדות הבשרים הטובה בישראל, יש להם ארבעה סניפים בתל אביב, סלמה ורמת החייל, בראשון לציון ובחיפה, ויש להם גם קטע עם יין הבית מסוג מרום גולן של סגל, שמוגש בפקבוקים של 2 ליטרים, ובמחיר נפלא של 20 שקלים לסועד, לא תחתית, עם המשפט שהוא פה נר לרגלנו, שתי עד שתמות.